מגד, מה קורה? טוב אחי, נו איפה? איך הריף? איך הווייב? וואלה, מה זה כיף פה? קיצור, יש מצב, אני קופץ לבלגן. לא, מח"ט, לא נראה לי שאתה מוכן. הכנתי את המשימה שלי עם העתודה. אם שואלים מתי סמג"ד תגידו שהותם מתקן. הנה החשוד, אין מצב פה הוא עובר. אמרה לה לפנים את ברדלס פה לא חודר. מה קורה? אתה זוכר איתרנו פיר? הפלוגה המבצעית הוסיפה עוד וסך לשיר. איחלתי לאויב בהצלחה עם רובעי. כל פלוגה שלי בגדוד היא כשירה וקטלנית. הגדוד שלי בקצב של ברדלס, כל חיה הוא מנצח, זה תמיד בקלאס. מדס קבוע, מסדר בכל שבוע. נקראים לדגל בלי לשאול מדוע. זאת משפחה לוחמת, אף אחד פה לא עוצר. לא. אני מברדלס ועל הגבול אני שומר. כל הלילה יזומות, לא תראו אותי. אני גדוד עם מטרות, זה בונה אותי. בעלייה עם הדיסק סמיר הגיע. קטליה גם אתה גד הופיע. בעלייה התוכנית פה שוב הכריע. ובדוק גם לסיכול הבא נגיע. אהלן יא איגור, תן לי להניע. באתי מסגי, איזה חור אני מזיע. תפריט לפנים ואיגור שוב השקיע. יושב עם הרס"ר שלי כי ערב גדוד הגיע. לא 100 משפטים. לא. מה בגבנה פה בית מלון? אוי, אם אתה איתי בתים. בוא תראה איך מנצחים עם אנשים. לא, זה לא בקטע שחצני. אתה לא תופתע ממה שקורה פה בפלוגות. אולי קצת. הם רואים במדדים שאני בין כל הגדודים שעוד עושים את זה נכון. בדוק. זאת משפחה לוחמת, אף אחד פה לא עוצר. לא. אני מברדלס ועל הגבול אני שומר. כל הלילה יזומות, לא תראו אותי. אני גדוד עם מטרות, זה בונה אותי. בעלייה עם הדיסק סמיר הגיע. קטליה גם אתה גד הופיע. בעלייה התוכנית פה שוב הכריע. זה בדוק גם לסיכול הבא נגיע. אצלנו המשן חזק, חינוך מש"קית-ת"ש. התקשור משאב יקר. רק הגעתי, מה זה איפה? הפארק כבר נסגר? אז קצינה גם תרים את הגן, ארצי על הפקה. יש פה עוד מופע. עד שזה הרגיש מוכר. ערב גדוד, רק התחלנו, מה קרה פה? זה נגמר. ביי.